האסון מתחיל בארוחת עסקים ומתכנס בחזרה אל הזרות. מביט בי, מי אני? מדוע אני עושה את מה שאני עושה? וחושב על לכתוב את זה ואת זה, ושוב חוזר על המחשבות עם המילה שמקשיבה ברכות, ויודע שלא נכתוב וניכתב, אלא אם כן מחנות פליטי אותיות יחזרו לשיר. ספר חדש למתי שמואלוף, משורר, עורך, ממייסדי גריל התרבות, ושמו האסון מתחיל בארוחת עסקים. הספר האור בהוצאת נער ספרים. שלום למתי שמואלוף. שלום שלום. והשיר הזה, מתי, נספר, נבחר לשיר המוביל באסופת המחאה של ה-1 במאי. בספר ישנם שירים רבים, שיר שהכותרת שלו היא "בטבח האחרון הפגנתי", ואתה, ושיר אחר, "עזה ותל אביב הן ערים תאומות", אבל ראש העיר מתעסק בתאומה של אשתו. אז שירה פוליטית גאה ללא רחם. אני מרגיש שבספר הזה אני יכולתי להיות חופשי בתמצות של הפואטיקה של הישראליות, של הצדדים השליליים של הישראליות, וללא רחם, כי גם המציאות היא ללא רחם, השירה אפילו יכולה להתמצת את זה ולזקק את זה. נכון, במקרה שלך, תכף תספר לנו, מדובר לא רק במילים אלא גם במעשים. הזכרתי את גריל התרבות שאתה ממקימיה, ותכף נחזור אל הספר, אבל גריל התרבות היא חבורה, היא עדיין פעילה, זאת אומרת, אתם עדיין נפגשים? כן, היא פעילה, היא יותר הדוק, היא קצת יותר תרבותית מבעבר. הוצאנו אסופת ארט פואטיקה שערכה דיקי סער, והשתתפנו ב-2011 במיצג אמנותי של אוהבים אמנות בתל אביב, לאחרונה השתתפנו בפסטיבל המניפסטים, אבל גם יש פעולות, עשינו פעולה נגד הטבח בסוריה מול שגרירות רוסיה, אופיאנו, ונגד השחיתות של והגזענות של ראש העיר בנצרת עילית עם דניאל עוז. יש גם פעולות, אבל יותר פעולות תרבותיות, זה יותר הופך להיות קבוצה אומנותית. הבנתי, ואתם פועלים נספר משנת 2007 ותומכים במאבקים חברתיים, מאבקי עובדים, הפגנות, שביתות, מאבקים פוליטיים באמצעות שירה ומוזיקה. ואתה יודע, מתי, היו זמנים שלמשוררים היה מקום ככה כמו שצריך, העלו אותם על נס ואפילו הגלו אותם כשהשירה הייתה בעייתית, כמו נלך לימי יוון, אוגוסטוס שהגלה את אובידיוס. היום הבמה היא לא פשוטה, הלכתי קצת רחוק, אבל היום הבמה היא מאוד לא פשוטה, וכשרוצים לעשות ולכתוב שירה פוליטית שבאמת יש לה משמעות, צריך להשתמש במגפונים, כמו שאתם עושים בגריל התרבות, ללכת וממש לצעוק, וצריך לכתוב שירים שהם מעין חומר נפץ כזה. זאת משימה מאוד כבדה היום. בהחלט, ואני חושב שעדיין החרם והפחד מגלות קיים, אולי פחות אצל היהודים, אולי אצל המשוררים הערבים, אבל לכתוב שירה פוליטית וחברתית זה לא מעשה רציונלי של מחשבה. אפשר לחשוב על הקונספט, על האסתטיקה, אבל מי שכותב את זה הוא זה בא וזה לוקד אותו. אני אישית הכרזתי שזה ספר שירה האחרון שיכתוב, מהסיבה שאני מרגיש שאני תמצאתי את מה שרציתי לומר בשנים, בעשר שנים האחרונות, ושאני רוצה לעבור ולכתוב יותר פרוזה, כי אני מרגיש יותר חופשיות, כי אפילו אני מרגיש כלוא בפואטיקה שאני כותב. לא שאני ממחזר את עצמי, חס וחלילה, ההפך, אני הרבה יותר חופשי. הספר הזה, יש בו הומור ויש בו, יש בו איזשהו חופש. בחרתי בפואטיקה של הכותרות שהזכרת, או בשירים השונים, ואחד המחמאות שקיבלתי מבית ההוצאה זה ששושי מירן, שעובדת עם רובן מירן, היא אמרה לי שהספר מאוד הצחיק אותה, וזה מאוד שימח אותי, כי לכתוב שירה פוליטית זה גם יכול להיות מעשה שיש בו איזשהו להכניס לו נפח זה קשה, ואם הצלחתי להצחיק ולהכניס לו מור, אז דיינו. בדיוק, יש פה המון מרירות ודיכאון לעתים, והמון תוכחה והמון ביקורת, ובאמת קשה מאוד להכניס הומור, וגם אני חשתי כמוה שיש כאן כזה. עכשיו אתה אומר שככה הכרזת שזה הספר, ספר השירים האחרון, וזו הכרזה מאוד משמעותית, ואם המציאות תקרא לך, וכמו שאנחנו מכירים את המציאות בארץ, המציאות תקרא לך, איך תעמוד בפניה? קודם כל אני מאוד מסופק מכתיבת פרוזה, אני מוציא שנה בספר בזמורה ביטן סיפורים ראשון בעריכת פרופסור יגאל שוורץ. יש לי תמיד השירים שאני יכול לבוא ולהפגין איתם, שהם גם יכולים להשתנות לכל הסיטואציות, אפשר לשנות מילה אחת וזה יהיה עדכני, לצערי נגד מלחמה או בעד זכויות עובדים.
הקמנו, הייתי בין המקימים של איגוד המשוררים שפועל ומנסה לשפר את התנאים. אני לא יודע איך לענות, האמת היא שאני מנסה להתחבק בתשובה, אני לא יודע. אני יודע שאני עדיין מסור לזה, רק אתמול הלכתי, נסעתי לירושלים במיוחד לעשות ארס פואטיקה, שזו אסופה חדשה, ועם רוב המשתתפים שם צעירים, אני כמעט ב-10 שנים, ואני עדיין מסור לעולם הזה, ואוהב אותו בחלק מהקהילה. אבל יש לי את הרגשה שמי שרוצה לכתוב שירה טוב, צריך להתמסר לשירה, הוא צריך לחיות את השירה, לעשות גם וגם, כמו כאלה שכן מצליחים, חברה טובים אפילו, זאת אפשרות, אבל בינתיים אני מסופק מאוד מלבנות מבנים של אלפי מילים ולנסות לתת להם אותנטיות חיים ולהקשיב לגיבורים ולגיבורות שלי, וזה קשה מאוד גם ללכת חזרה לזיקוק הזה, לתמציתיות הזאת. הספר הזה הוא בעצם, יש לו גם איזשהו משפך לספר הקודם, למה אני לא כותב שירה אהבה ישראלים, אבל הוא הרבה יותר, הוא בעצם לתת לה, ויש גם הרבה שירים קטנים כאלה, זה הרבה שירים כאלה של להשתחרר קצת מהעול הזה, של להכניס את כל המציאות לכמה מילים, אני לא יודע. אתה כותב, זאת אומרת, שמתי לב שהרבה שירים כאן, הם גם שירים פוליטיים על מציאות ספציפית, אבל הם גם שירים ארס פואטיים, זאת אומרת, הם שירים על השירה. אתה עובד במקביל ככה בשני המישורים, יש כאן שיר שנקרא לא יכול ללכת לבית כנסת. לא יכול ללכת לבית כנסת. אין עיר מקלט בשירה. הלינץ' מתחיל במחשבה בהירה. באדמת ההבטחה לגוף שורפת חומת המילה. ברגע לפני שמתחילה תפילה, מה עושה המילה החלולה? אז זה ככה על שני המישורים ועל שני הרבדים, ובשיר אחר אתה שואל, תקראו את שיריי בהבנה. אז כשדיברנו עכשיו אמרת המון דברים שככה עוררו אותי, המון דברים מרתקים, זאת אומרת גם על העניין הזה שכדי לכתוב גם פרוזה וגם שירה צריך להיות גיבור על באיזשהו אופן, וצריך להחליט באיזשהו שלב כדי להתמסר. וגם דיברת על גיל, זאת אומרת הזכרת בעקיפין שאתה נוסע היום ככה לקבוצת שירה, ופתאום אתה גדול מכולם ב-10 שנים. ויש את העניין זה מצחיק לדבר על זה, אבל להט הנאורים, זאת אומרת, הוא הולך לאיבוד מתישהו, ויש לנו מעט סופרים מבוגרים, עכשיו הלך לדוגמה יורם קניוק לעולמו, שהוא ככה התמיד במרד עד רגעיו האחרונים. ממש, אני אפילו בטוח שהוא שלח מגלד הודעה לעיתונות על מותו. אני בטוחה, תשמע, הוא ממשיך לבעוט כשכותבים עליו, הבעיטות ממשיכות, וזה מופלא. אז זה באמת דוגמה קיצונית, זאת אומרת, אם ניקח אותו לרגע כדוגמה, זה באמת, שאלתי אותך בהתחלה, אם זה לא עול ענקי לכתוב במציאות כזאת שכמעט אף אחד לא מקשיב, אז התשובה שלנו אולי זה שזה כמעט בלתי אפשרי. זה כמעט בלתי אפשרי. העצה שאלמוג ביאר נתן לי לכתוב פרוזה, הוא אמר לי, קח את השירים ותרחיב אותם. ובאמת, סך הכל אנחנו בנויים בתבניות מסוימות. למשל, הסיפור שזכה במומלצים הארץ, שנקרא הייתי קבורה שנפגשנו, נבנה משיר קצר, שנקרא הקומל. למרחבים לא נתתי שם, לרחובות לא נתתי כתובת, פה בחרתי, נעמדתי בו. ואחרי זה כתבתי סיפור על מי ששולחת לקבור את עצמה בטקס הוליסטי ולצאת מזה. כך שאני רואה חיבור מאוד עדוק בין השפה של השירה לשפה של הפרוזה, ושאני מדבר בתוך השירים על השפה, אז זה תמיד התפקיד של המשוררים והסופרים, המשוררות והסופרות, לייצר שפה חדשה. שפה של התקופה, שפה שנבנית מתוך גם התאומות אבל גם הפסקות, וזה לא פשוט, כי אתה מוצא את עצמך נאבק בכל סיפור או בכל שיר עם שפה שהתרוקנה, עם שפה שניתה חלולה, גם חלולה בתוכן אבל גם בצורה. והתפקיד אולי הכי גדול של משורר ביחס למדען הוא לבדוק את השפה ולחיות בתוכה, ו הוא לא חייב להגיע למציאות ולבדוק את העובדות, אם חללית יכולה להגיע לירח, הוא יכול לשאול מדוע הירח נקרא ירח, ואיזה מטאפורה בחרו בו, כמו לבנה ומדוע, והוא האחראי לשפה, ויש איזושהי אחריות מסוימת, תמיד להיות רפלקסיביים, ולא היום נכתבת המון שפה, שירה חברתית או כתיבה חברתית בכלל שמתווכת, והרבה פעמים אני מגיע למשורים המשורות האלה, ואני אומר להם, אל תשכחו גם את האחריות שלכם, לא רק לדווח, אלא גם להסביר לנו על הכתיבה עצמה, על השפה עצמה, וגם לא להישאר שם לגמרי, כדי לא להישאר במקום הזה שהוא רק בסימבוליקה, אלא איזשהו מתח מסוים בין האמת לבין הדיבור על האמת.
כן, אז אתה פורס כאן את העבודה הקשה של משורר שבאמת ככה מתייחס לכל הרבדים האלה, וזה באמת לא פשוט, וכשקוראים את הספר הזה אני רוצה לומר לך, אסון מתחיל בארוחת עסקים, באמת יש כאן הרבה הרבה חומרים טעונים, והרבה דברים שמעוררים מחשבה, זאת אומרת לא רק הצד של הכותב הוא לא פשוט, אלא גם הצד של הקורא, זה שאחר כך צריך להישאר עם כל הדברים שאתה מעלה, וזה מבורך, אני אומרת את זה לחיוב, זאת אומרת, ספר צריך לעורר את העניין הזה. למשל, לי נשאר המשפט הפשוט הזה שכתבת, פשוט או לא פשוט, אתה אל תאמר שר הביטחון, אמור שר המלחמה. ואני נשארתי עם המשפט הזה כי הוא תומן בחובו הרבה, ויש גם שיר מאוד משמעותי אחריו, ואני רוצה לשאול אותך, אולי לחתום עם השיר הזה שהתחלנו איתו, שעל שמו נקרא הספר, האסון מתחיל בארוחת עסקים, ואולי לבקש ממך לעשות משהו שהם משוררים בדרך כלל מאוד לא אוהבים לעשות, קצת לספר לנו וקצת לבאר את השיר. קודם כל, תודה רבה על הדברים שאמרת. אני אישית גם לי קשה לקרוא אותו. ברור לי שהחוויה היא לא מחבקת, היא מקשה, וגם עליי, שחלק מהשירים זרים לי. עכשיו לשאלתך, אז אחד מה... היה רגע, לפני איזה שנתיים, אני חושב, שנה וחצי ככה, היה איזשהו גל של פוסטים בבלוגים שכל אחד כתב על כמה עולם הכתיבה הוא לא מניף פירות, במיוחד כלכליים. וכתבתי פוסט שנקרא אסון מתחיל בכתיבה. וסיפרתי איך אחרי שלושה ספרים ואין סוף הסופות, עדיין לא ראיתי כמעט תמלוגים וכמה זה מייגע וקשה, וקוננתי על המצב. ואני חושב שאיפשהו, תמיד אני מקשיב לשפה, אז אני, כשאתה הולך לבית קפה או הולך למסעדה, אתה רואה שיש ארוחת עסקים. ואז בחיבור הזה בין האסון של הכתיבה עצמה לבין החיבור של... מעולם העסקים שהופך אותנו מיום ליום לעבדים ושפחות, מאיפשהו אני נמצא בו. הפליט זה המקום שבו האנושות מתחילה, כמו שכתב יעקב ביטון באחד משירה בספר האחרון, שגם לא יצא ספר שירה נפלא, מחברות התבוסה, והמקום הזה שאתה מתחיל בו הוא מהפליטות, היא המקום שצריך להקשיב לכאב ולזר ולאחר ולחבר את הכל ביחד. אז במקום האסון מתחיל בכתיבה, או האסון מתחיל בארוחת עסקים, ואנחנו לא נוכל לבאר לעצמנו מהי היופי הזה של האומנות, בלי לברר את הקול של האחריות המוסרית שיש לנו כלפי שמיעת הפליטות. וכל הסיפור הזה הוא לא נעשה רק במציאות, אלא הוא נעשה קודם כל בשפה. איך אנחנו מכנים דברים? מדוע אנחנו משתמשים במילים האלה? יש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה, כי בשפה אנחנו אחראים בין חיים ומוות. אז זה מאוד ניכר בספר, ולמדנו כאן הרבה אני למדתי הרבה דברים מהשיחה איתך, מתי שמואלוף, גם באמת על הקושי הזה של משורר ושל כתיבת שירה מסוג כזה שאנחנו לעתים מקלים בראש, וגם באמת יש המון חומרים מעניינים בספר, חומרים חשובים שהם רלוונטיים ובוערים. האסון מתחיל בארוחת עסקים, תודה על כל אלה. תודה רבה. תודה מתי. מחפש